היום הכל ישתנה, אפשר ללמוד היום לתואר ראשון בקנאביס רפואי, ראיתם? יש שלב באיילון. אני שוקלת לחזור ללמוד. כן, אני מכירה כבר את כל החומרים. ואז שאני אסיים ללמוד, אני לא רוצה לעלות גבוה בתעשיית הקנאביס. ממש לא, אני סדלן. אני רוצה עבודה פשוטה בתור מנקה במעבדה שבודקת איכות הקנאביס. תן לי מטאטא, תלכו הביתה. עובדת החודש שוב. ואז שיהיה לי טונה של חומר, אני אפתח חנות כמו תיקון עולם, אבל זו יותר, מין אוטלט, תיקון עולם עודפים. אין פרחים, רק ססה. חוסכים כסף למדינה ומשפרים את מצב הרוח. תודה. אני, ביקשו ממני, לפני שבוע תלפנו אליי, ביקשו ממני לעשות הופעה בלי גסויות. עניתי, למה? ואז שאלתי אם אפשר להשתמש במילה זין. ממש לא. אז אמרתי, חבל, כי יש לי סיפור על ילד שעולה לכיתה זין. זה בסדר. אמרתי, אוקיי, אבל הוא ילד זין. כן, גם זה בסדר. אמרתי, אוקיי, שאני אבין, אפשר לדבר על הילד זין שעולה לכיתה זין, אבל מה, אין לו זין? אולי בגלל זה הוא ילד זין. מאוד קשה לי להבין את ההפרדה הזאת בין הזין שאפשר לדבר עליו, הזין שאי אפשר לדבר עליו. זה אותו הזין בשבילי. וזה אפילו מפלגה. נכון, ראיתי אותו בקלפי. זהות, לקחתי אותו, אמרתי, אני שמה זין, אני לא שמה זין. אני שמה זין, אני לא שמה זין. וואו, יש לי זין ביד, הכל טוב. אין מה לעשות, אני משוגעת כי יש לי שם משוגע, קוראים לי קנדי. אמא שלי קרא לי על שם האוכל האהוב עליה. אז יש לי אח בשם אנטריקוט. מישהו שאל אותי לא מזמן, קנדי, מה תעשי שאת בת 80 וקוראים לך עדיין קנדי? לא יודעת, אולי אני אהיה חשפנית. אמת, אין מצב שאני יכולה להיות חשפנית, כי אין שום סיכוי בשום פנים ואופן שאני מוכנה ללבוש חזייה. יש גבול. אין לי משהו נגד, אבל הציצים שלי אוהבים להשתולל. יהיה ממש באהבה ובשלום, אני קוראת להם ג'ון לנון ויוקו אונו. המכוערת היא יוקו והמוכשרת היא ג'ון. והסיבה האמיתית שאני לא אוכל להיות חשפנית, שאם הייתי עומדת עכשיו ערומה לפניכם, הייתם רואים לי את הזין הענק. כן, הוא דמיוני, אבל הוא כל כך גדול שהוא מופיע בסלפי. האמת, יש לי זין קטן. כן, מאוד קטן, זה קעקוע של העוד זין. עשיתי אותו בתוך הפופיק. כך שאני מתעצבנת, אני יכולה להגיד על הזין שלי. שיהיה אמיתי.